שלום לכם וערב טוב. 5 חודשים אל תוך המלחמה שעדיין בעיצומה. שר הביטחון צפוי לטוס לארצות הברית לפגישה עם בכירים שם ביוזמה ישראלית. זה קורה אחרי שהשר גנץ היה שם לפני שבועיים, ובמקביל לנסיעתם לאותו היעד של ראש המל"ל השר צחי הנגבי והשר לעניינים אסטרטגיים רון דרמר. מה נמצא על השולחן שמביא שורה של בכירים בממשל הישראלי לטוס לארצות הברית בזמן הזה? האם זה קשור לפעולה מתוכננת ברפיח שעוד לא יצאה לפועל? אנחנו מיד נהיה גם עם הפעולה המוצלחת בבית החולים שיפה ברצועה. שם נתפסו מאות מחבלים, חלקם בכירים מאוד בחמאס. נתפס שם גם אמל"ח רב וכמובן עוד מודיעין. מיד נהיה גם על החיסול מהאוויר הערב בג'נין של חוליית טרור. אנחנו תחילה אל נסיעתו הבעולה של שר הביטחון סולימן מסועדה. שלום, אני אליך בעניין הזה. ראש הממשלה הרי סירב בתוקף שגלנט יטוס לארצות הברית גם לפני המלחמה לפגישות שם. למה עכשיו זה בסדר? אין ברירה? זו פגישה, זו טיסה מקצועית. שר הביטחון גלנט משוחח על זה עם ראש הממשלה עוד לפני השיחה שלו עם ביידן. וגלנט צפוי לטוס בתחילת השבוע הבא גם עם בכירים בצהל, כאשר הכל מתואם ובאמת מדובר בנסיעה מקצועית. ואנחנו יכולים לפרסם מהערב מה שאפשר להגיד בשלב הזה על הנסיעה, שגלנט נוסע לארצות הברית בין היתר טלי, כדי לדון בהגעתם של משלוחי אמצעי לחימה מסוגים מסוימים, אותם משלוחים שאמורים להגיע לישראל. ומערכת הביטחון, שימי לב לזה, הזהירו את הדרג המדיני לאחרונה, שעל מנת להיות מוכנים ללחימה גם ברפיח וגם לצפון, כלומר בחזית הצפונית לבנון במקביל, דרושה הספקה של אותו אמל"ח נוסף וגם אמל"ח מסוגים מסוימים. לא רק זה יהיה על סדר היום של נסיעתו של גלנט, שיפגש גם עם אוסטין וגם עם אנשים נוספים כמובן, גם רפיח, גם הסיוע ההומניטרי, אבל העניין הזה של אמל"ח ברקע אזהרת הביטחון מאוד מעסיק את ישראל כאן, כפי שאת אומרת, גם לקראת רפיח, אבל לא פחות חשוב מזה, גם הצפון, כלומר גבול לבנון. מה זה אומר על ההמשך? אתה נשאר איתנו, סולימן, תודה רבה בשלב הזה. אנחנו עכשיו לפעילות צהל בבית החולים שיפה ברצועה, והדיווח על מעצרו של אחד ממתכנני רצח שלושת הנערים בשנת 2014. אליאור לוי, אני אליך בעניין הזה. אתה מספר לנו ערב על מעצרים נוספים שבוצעו על פי הפלסטינים. נכון, על פי הודעת שבק מחמוד קוואסמה הוא זה שנעצר, אלא שטלי, מקורות פלסטינים אומרים לנו הערב שמלבד מחמוד קוואסמה, צהל עצר בבית החולים שיפה עוד משוחררי עסקת שליט שהיו חלק ממתי הגדה של חמאס, כלומר אנשים שהם משוחררי עסקת שליט במקור מהגדה, אבל הם גורשו עם העסקה לרצועת עזה. צריך לזכור, המטה הזה הוקם אחרי עסקת שליט על ידי לא פחות מאשר סלח אלערורי, הוא היה האדריכל של המטה הזה, והם, אנשי המטה הגדה, קידמו בעשור האחרון מאות פיגועים נגד יעדים ישראלים והקימו עשרות חוליות פלסטיניות בגדה, כאשר הם למעשה מאתגרים את צהל, וצהל לפעמים תפס את החוליות האלה ממש ממש ברגע האחרון, לפעמים גם הם הצליחו להוציא פיגועים מאוד קשים. כאמור, צהל עצר במהלך המבצע בשיפה כמה מאנשי מטה הגדה שהם משוחררי עסקת שליט מלבד קוואסמה. אליאור, תודה רבה. תודה. בשלב הזה, הרמטכ"ל הרצי הלוי קיים היום הערכת מצב בבית החולים שיפה בשטח הרצועה, התייחס למטרות פעילות צהל בפשיטה ואמר, אנחנו מכוונים לבחירי חמאס. עד כה התוצאות טובות, אבל תראו, אנחנו מכוונים לבחירים. מרואן עיסא, מעצר של בחירים, זה מאוד מאוד חשוב ללחץ על חמאס, זה מאוד חשוב ללחץ גם על המום, ואנחנו פה משרתים שני דברים. פגיעה קשה בחמאס, פירוק של חמאס, הרג של ההנהגה הצבאית, פגיעה בהנהגה האזרחית, פגיעה בפעילים, ולא לתת למקום כזה לשלוט. ואנחנו משרתים גם את הלחץ על המום. באנו לפה לעצור הרבה פעילים, דגש על בכירים, ולהרוג את מי שנלחם. אנחנו מעדיפים עצורים, זה קלפים חשובים, חקירות, אתם מבינים את זה? מי שנלחם, להרוג אותו. עד פה העמידה במשימה היא טובה מאוד. שיטת הפעולה, אני אומר לכם ככה, תראו, אנחנו את העניין של פשיטה, בהפתעה, תחבולה,
מדברים עליו מתחילת הדרך, והוא פה הדוגמה אולי הכי טובה עד כה שהשתמשנו, בהגעה מפתיעה למקום שחמאס חזר אליו, הפך אותו למוקד פעילות, למוקד פיקוד ושליטה, עובד מתוכו, מפעיל מתוכו חזרה הניסיון למשילות בצפון הרצועה, ואז הגעה מפתיעה, באמת בדקות בודדות, סגירה טובה, כניסה של כוחות, תראו, כניסה ללחימה במתחם, בית חולים, צוותים, חולים, חוסים, כל הדברים האלה ביחד, עם ירי, שיש כאן כ-20 מחבלים הרוגים בכניסה, רמת לחימה ועמידה במשימה בשלב הראשון מאוד מאוד גבוהה.